תגיד צבי, אתה רוצה? אין לאכול. יוסי! העולם לפניך, השמחה תחייך, העולם לפניך. איפה יוסי שלנו? יוסי, לא לפה יוסי, תקריב אותך פה חברים. הולך ברגליך, בנענע ידיך, הולך ברגליך, בנענע ידיך, ודאי צופות לך, לפועפיך, שמחת לחייך, העולם לפניך, יוסי, השמחה חייך, משה, העולם לפניך. יוסי אביב הדולת צפונית, אז ידיים למעלה, גבוה חזק. אבי בן חמו בעזרת השם בן זכר, אבי! כל דאגה סירו מלך ובראשכם תתקן ולא נורא, מעט להתפזר למות ברע להתפעל לנשיר. תגיד ווליום של מיקרופון לכל הלב. תגיד את המיקרופון. שים לב. איך נערי יצא לקהל בחצות עליי, איך הפרידה כל כך קשה תפילתי. אבא יוסי בוא לפה, תמיד תהיה מעוניין, אנא אלי שמונה על משה שלנו. סלמת תפילתי לשלומם של כל החיילים, לשלום וינחת ברכת אלוהים. לאבא שלי סונה מגיע סוף העונה, תתאפס בנאדם זיק את החבר. לאבא חולם יהדות שנדון כל אדם לחסות, שאמור לוותר בקלות עוד שמה מתעורר. לאבא שלי סונה מגיע סוף העונה, תתאפס בנאדם זיק את החבר. ואבא חולם יהדות שנדון כל אדם לחסות, שאמור לוותר בקלות עד שמה יתעורר. שיר האמא היקרה, אמא נוגה, מי תמיד דואגת. תרים את הווליום השיר. תן לו טיפה. איפה יוסי? בוא לבוא יוסי. איפה?
יוסי בוא ויוסי שיר תודה כותב לה עם היקר על ילדות אוהבת כמו באהבה חיים שלי נתן אימא לכל המשפחה נוגה זה הזמן בהילולת רבי יצחק המפטרה לומר לך תודה היא תמיד דואגת אמא אמא ועליי שומרת אמא אמא את הנושאת נוגה נוגה ומשמעות אמא אמא יקר אני זוכר ימים יפים, אני זוכר חום זהב, זיכרונות לא מרפים, המעלם פה את החג, אני רוצה לקרוס כנף, ולעוף פרדי כהן. אני זוכר ימים יפים, אני זוכר חום זהב, השקיעות וחכים, מתארים עליך, מה יפה של דברים, אני חייך, שילה אל תעזמני אלוהים תעזמני אלוהים מהו גורלי מה בשעתי בחיים אם נגזר משה לדבר כמו אדם על ראש ידיים משה תעשה לנו כבוד משה תעשה לנו היום בלילה תשמעי אצלי אספר אני לומד היום תורה כמו הגמרא אני לומד תורה אני רוצה לראות תורה, אני אוהב את המשנה, בסוף אני אשתגע ותקווה לא, לא, היום, לא, לא, מחר, לא, לא, למה אתם מתגברים, לא מבין وهيو بالداشي وهيو حلوة سالك وهيو بالداشي وهيو حلوة سالك وهيو يا مشيتل يا رحتل وهيو الشكوى الفيل הגענו להילולה של גדול הצדיקים רבי יצחק בן רבי יעקב אבוחצירא. את הסיפור הזה שאני אספר לכם קראתי מהספר מעשה ניסים. ברוך השם סיימתי ממנו כבר 2 חלקים, אבל צריך תמיד ללמוד.
אחד הסיפורים שקראתי שם, פעם אחת נכנס לבבא סאלי עליו השלום, שהרי רבי יצחק הוא היה סנדקו ומורו ורבו. פעם אחת נכנס אליו אדם שהיה עם זקן. בבא סאלי התחיל לצעוק עליו ולגדף את שמו ולקלל אותו. שאלו את בבא סאלי, למה? מה הוא עשה? אמר להם, הייתם חושבים שהייתם מקלל יהודי? אמר להם, בואו אני אספר לכם סיפור על רבי יצחק עליו השלום. פעם אחת נכנס איזה אדם, ראש ועד הקהילה, והוא נכנס באיזה שעה 12:30 בלילה, ואיכשהו נכנס רבי יצחק התחיל לצעוק עליו ולגדף את שמו ולקלל אותו. שאלו את רבנו, הרי האדם הזה הוא מאוד גפתן, עכשיו הוא יכול לעניין אותנו להגיע לראש ממשלה ולראש ועד הקהילה ולראש ועד העיר, ואז יהרגו אותנו. אמר להם, והייתם חושבים שאני הייתי פוגע ביהודי? אמרו לו, רבי יצחק, אם אתה לא זוכר, אבל אתה אתמול פגעת בו. אמר להם, לכו אליו תפייסו אותו כדי שהוא לא פגע ממני ואז יעשה לנו פנות. אז לכו אליו, תבקשו את מגילתו ותגזרו. הגיעו אליו לראש ועד הקהילה, וראש ועד הקהילה ואמר להם, הכל בסדר, הכל מחול. אם רבי יצחק עשה את זה, הוא ידע מה הוא עושה. אחר כך שאלו את רבי יצחק, אז על מי הוא צעק? אמר, נכנסה איתו עשית אחר. מלאכים רעים נכנסו אותו, מלאך אחד רע. אז אני לא צעקתי עליו, אני צעקתי על הרוח רעה הזאת שתקפוץ ממנו. אמר להם בבא סאלי, אני לא צעקתי עליו, אלא אני צעקתי על הרוח הרעה שהייתה בו, ולא הייתה בו רוח רעה אחד, אלא היו בו 500 רוחות כאלו. ואני לא צעקתי עליו, אלא צעקתי על אותם רוחות. רבי יצחק, השיר אהוב האשכולה, הוא כתב את זה כשיר פרידה מאבא שלו. אהובה אשכולה והרחיקה נדוד. במדבר עלילה ואולי צדוד. מה הכוונה במדבר עלילה ואולי צדוד? אני במדבר, אבל אולי אני אמצא את השם. זה שכאבתו בליבי בוערה. זה שיר פרידה מהשם ומאבא שלו. השיר הזה. ורבי יעקב עליו השלום שלח את רבי יצחק לקנות לו משהו, ואז באו איזה שתי אנשים משוגעים, לקחו סכין קטן והרגו את רבי יצחק עליו השלום. שתבינו, רבי יצחק אבוחצירא, להרוג אותו זה היה כמו אווירה. בעצם רבי יצחק קבור בתולל במחוז תפילת, בעזרת השם שיגן עלינו ועל כל ישראל בעזרת השם, ועל יוסי אשר ועל כל מי ששותף פה בסעודה בעזרת השם. רגע, עכשיו שכולם יענו אמן חזק, בעזרת השם, בעזרת השם, שעוד היום אור חיים בעזרת השם יהיה בריא, ושלא יראה כל החיים שלו שום חולי ושום מחלה, בעזרת השם שיהיה בריא עד 120, ויזכה לאריכות ימים, ויזכו לעשות כל שנה הילולה לרבי יצחק, אמן כן יהי רצון, אמן כן יהי רצון, ולומר אמן.
תעשו לו כפיים לילד המתוק הזה, אנחנו נעשה השם יתברך תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לנו טוב. יאללה, תן לו בקצב. בוא'נה, זה עילוי, אני לוקח אותו, חותם אותו, חוזר, שים אותו. ויהיה לכם עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, עוד יותר טוב, ועוד יותר טוב, ותמיד יהיה לך רק טוב. מחשבות טובות, דיבורים טובים, מחבלים מתים, בשורות טובות, וגזירות טובות, תתעשת בשמחה, לא היה וגם מנוחה, הוא הבטיח שמי שיבוא, הוא יתקן לו את הנשמה. אז נסענו בראש השנה, כל החיים השכונה, ומאז אני שם, מאז אני שם, שר רבנו נחמוד. רבי נחמן, רבי נחמן, אין כמוך בעולם. רבי יצחק, רבי יצחק, רבי יצחק כמוך צרה. ימים על ימי תויסים, שלושה כבוד ומדור. ימים על ימי תויסים, שלושה כבוד ומדור. ימים על ימי תויסים, שלושה כבוד ומדור. על ימי תויסים, שלושה כבוד ומדור. אז אומן ראש השנה, אומן ראש השנה, אומן ראש השנה. חברים, מי שלא קופץ אדום, אומן ראש השנה, אומן ראש השונה, אומן ראש השנה. אשרנו מה טוב חלקנו, תזכיר נזכר לרבנו. אשרנו טוב חלקנו, תזכיר נזכר לרבנו. אומן ראש השנה, אומן ראש השנה, ראש השנה. במירון, רבי שמעון, אדוננו בר יוחאי. במירון, שם רבי שמעון, אדוננו בר יוחאי. חברים, לקום.
ואפילו בהסתרה שבתוך הסתרה בוודא חברים בוא לנו נמצא שנברא ואפילו בהסתרה שבתוך הסתרה בוודאי גם שם נמצא שנברא איי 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 גם מאחורי הדברים אומרים עליך אני יורד, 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 יורד גם מאחורי הדברים הקשים אומרים עליך יורד וסמוך לישראל השבת לעשות את השבת לדורותה ולעולם בני ובין ישראל אותי לעולם לי לה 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 אל תרים מתקנה, אל תעוף מלאה בשבילך אחד הרחוקים הגדולים וימיי רק כמו נזר מעליי בלעדיי כל חיי ולא ציפור השמש קצר בעזרת השם הברית עוד ברית אותיקה הלכתי, פתתי כל מעבר ידי הסתבכתי, התקרבתי, אחרי גונו האמנתי בין התמימות לסקר האמת אני בוטח בלבב בורא עולם שמאיר לי את הדרך אני חוזר חזק יותר בבורא עולם אני בוטח בתורה והיזברה לאור ולשמח אני חוזר חזק יותר בכל מה שהיה לי באהבה אני בוטח רגע תראה
איזה שיר נעשה? אתה יודע מה? אוקיי עליי. לא. חברים, סיום מסכת שבת, בבקשה כולם להקשיב, להיות מרוכזים, לשמור על השקט. רבי נדב עמל הרבה בשביל הסיום מסכת הזאת. בבקשה. טוב, אז ברוך השם, מסכינו לסיים את מסכת שבת. קודם כל, ברשות מור רבי שנמצא כאן, ברשות בעלי אכסניה, משפחת אשר היקרה, גם האמא היקרה, נועה בג'ולט. מי שלא יודע, מסכת שבת היא 157 דף. והיום ככה ביני לבין עצמי, חשבתי כמה עמודים זה יוצא, ויצא לי 314 עמוד. בדיוק שם שדי. ואמרתי, למה זה רמוז כאן? אז כמובן שלרב עובדיה דגן היה עוד חידוש. אמר שדי זה שין. שין זה... שין זה שדי, שין זה אומר שבת, ודי יוצא בדיוק י"ד, י"ד בשבט היום בלילה. אז מה זה קשור באמת השם הזה למסכת שבת? איך קשור השם הזה? כתוב שהקדוש ברוך הוא, למה זה נקרא שדי? הקדוש ברוך הוא אמר לעולמו די. אומר אור החיים הקדוש על הפסוק וישבות ביום השביעי, הוא אומר זה פשוט הרי שהקדוש ברוך הוא שבת. מה כתוב? ויכל ביום השביעי. אז פשוט שאם הוא ויכל אז הוא שבת. הוא אומר בא לרמוז על מה שאמרו חז"ל במסכת במדרש רבה. בבין השמשות לא הספיק הקדוש ברוך הוא כביכול לברוא את הגוף של המזיקים. הוא אומר איך יוצדק להגיד על הקדוש ברוך הוא שבהרף עין יכול לברוא ריבי רבבות של עולמות שהוא לא היה יכול. אלא מה? זה לא בא מצד חוסר יכולת, חס ושלום.
כל המטרה הייתה להודיע את מעלת היום הנכבד הזה, יום השבת. שאף על פי שהמלאכה נעשתה, ואם היא לא תימשך, אז תיפסד אותה מלאכה, שזה הרבה יותר ממלאכה שלא נעשתה לכתחילה. המלאכה כאן כבר נעשתה. נבראו המזיקים, אבל לא נברא להם הגוף. ממילא תיפסד ואין לזה יותר תקנה. אומר, רצה הקדוש ברוך הוא ללמד אותנו שהוא ביטל את גמר הדבר. לכן אמר, מכל מלאכתו, כל מלאכה ומלאכה, גם זאת שנעשתה כבר. עוד דבר הוא כותב שמה, כי בו שבת, אומר על הפסוק, שבא לרמוז שהקדוש ברוך הוא בעשרת הדיברות אמר לנו, כי 6 ימים עשה השם את השמיים. זאת אומרת, מה זה עשה? עשה ולא ברא שום כוח בעולם שהבריאה הזאת תחזיק ל6 הימים הבאים. למה זה? הוא אומר, זה טעם נודע ליודעי אמת. זה סוד. וברא בחוכמה יום אחד, שבו ביום הזה חוזר השם ומשפיע נפש אחת לעולם שיתקיים לעוד 6 ימים. ואם לא הייתה שבת, היה חרב העולם, וחוזר לטוב ובוהו. מה זאת אומרת? הוא אומר, יש רוח שמקיימת את כל העולמות באמצעות השבת. הרי כתוב בגמרא שכל האומר ויחולו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. הוא אומר, לא הבנתי, איזה שותפות יכולה להיות לבן אדם? המאמר הזה לא ברור. אחרי מעשה, מה נותר לעשות בשביל להיות שותף? הכל כבר נעשה. הוא אומר, ואם הכוונה לשכר של השבת, אז היה אפשר להגיד דבר אחר, אבל מה זה נעשה שותף? הוא אומר, הכוונה למה שפירשנו, שהשבת מקיימת את כל העולם, שלא מקיימים את השבת, מכאן ששומר השבת מקיים את כל העולם, ועל ידו בעצם הבריאה ממשיכה, וממילא אין לך שותף גדול מזה כדין וכהלכה, כך הוא כותב. ותדע, הוא אומר, מיום שברא הקדוש ברוך הוא אדם בעולם, לא פסקה שמירת שבת מהעולם. הראשון, אדם הראשון עליו השלום, אחריו שת בנו, בא נוח, שם, אברהם וכו', וגם האבות ששמרו את השבת במדבר. מה המטרה של השבת? אז אני הוספתי את זה, להעיד שיש בורא לעולם, שברא אותו ב6 ימים, וכמו שכותב הרמב"ן בסוף פרשת בו, שאדם שאפילו קובע מזוזה קטנה בפתח, משהו הכי פשוט שיש, כבר ראית שיש בורא לעולם, כבר ראית שהעולם נברא ב6 ימים, נבואה, יציאת מצרים, וכל פינות התורה כולם, והכל הוא מהיר. עוד דבר כתוב פה, אני ראיתי כמה נקודות קטנות במסכת, המסכת הזאת היא באמת עמוסה בהרבה מוסר. נקודות גדולות. אז ככה, בדף למד ג' שמדבר בין היתר גם על רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו לא נעסוק בו כרגע. הוא אומר שבעוון עינוי הדין ועיוות הדין וקלקול הדין וביטול תורה, חרב וביזה רבה, מה שנקרא מתרבים בעולם, ודבר ובצורת בה. זאת אומרת כל מיני מגפות, בצורת, זה גם בתענית כתוב, עמך המקרא, שבעצלתיים, בעצלות שלא למדו תורה, לא עסקו בתורה, ממילא עמך המקרא, הקדוש ברוך הוא נקרא המקרא, באבים רחובו. עוד כתוב שבני אדם אוכלים, לא שבעים, אוכלים את לחמם במשקל. מה זאת אומרת? שכביכול, אומר רש"י, שהברית היא התורה, אם לא בריתי יומם ולילה, ונאמר על התורה להגות ביומם ולילה. וממילא זה כביכול, ככה נראה, מידה כנגד מידה. אם אין מלחמתה של תורה, יש מלחמה אחרת. וידוע שהקדוש ברוך הוא אומר, אם בחוקותיי תלכו, ממילא מה תזכו? לכל המעלות שיהיו. כולל ונתתי שלום בארץ. ואין לך דבר שמחזיק את הברכה יותר מהשלום. עוד דבר שהגמרא כותבת,
דרך אגב, המקור פה בגמרא, זה 4 שמתו רק בגלל חטא אדם הראשון שאכלו מעץ הדעת. מי אלה היו? עמרם אבי משה, ישי אבי דוד, כלאב בן דוד, ובנימין בן יעקב. על ישי אומרת הגמרא שיש פסוק מפורש, השאר זה קבלה בידינו. עוד דבר, הגמרא מדברת בדף ס"ג, דף רמז סגולה גדולה, ככה אני קראתי לו, בתור סימן שיהיה לי. אומרת הגמרא, אמר רבי חינן הברידי, כל העושה מצווה כמאמרה, מה זה כמאמרה? דבר כהלכתו, אין מבשרים אותו בשורות רעות. שנאמר שאומר מצווה לא ידע דבר רע, מה זה דבר? מלשון דיבור. לא מבשרים אותו בדיבור דבר רע. ואמר, אמר רב אסי, ואם תאמר רבי חנינא, אפילו הקדוש ברוך הוא גוזל גזירה ומבטלה. עד כדי כך יש כוח למצווה כמאמרה. למה? כי סמוך לפסוק, באשר דבר מלך שלטון ומי יאמר לו מה תעשה, כתוב בסמוך שאומר מצווה, לא ידע דבר רע. עוד דבר שהוא חשוב פה, שהגמרא פה מלמדת, אמר איש לקיש, רבי שמעון בן לקיש, אמר רבי אבא, אמר רבי שמעון בן לקיש, שאם אדם מלווה, הוא גדול יותר מן הנותן צדקה. זה גם נפסק להלכה בחלק יורה דעה בשולחן ערוך. ועוד מאמר פה של חז"ל, שהיה לי ממש חשוב ככה להגיד אותו. הגמרא אומרת, וזה גם מופיע במסכת עדויות ובמסכת ביצה, אמר רב יהודה אמר רב, לעולם אל ימנע אדם את עצמו מבית המדרש ואפילו שעה אחת. שהרי כמה שנים נשנית משנה זו בבית המדרש ולא נתגלה טעמה, עד שבא רבי חנינא בן עקביא. אני לא נכנס לדין פה מה היה, אבל היה להם הסתפקות באיזשהו נושא, וברגע שהוא נכנס לבית המדרש הוא במשך שנים הם לא ידעו מה הדבר. השנייה הזאת שאם מישהו היה מפספס אותה, כביכול את אותו דבר הוא לא היה יודע. עד שבא רבי חנינא בן עקביא ופרשה. אמר רבי יונתן, לעולם אל ימנע אדם עצמו מבית המדרש ומדברי תורה ואפילו בשעת מיתה, שנאמר זאת התורה אדם כי ימות באוהל, אפילו בשעת מיתה תהיה עוסק בתורה. אמר איש לקיש, אין דברי תורה מתקיימים אלא במי שממית עצמו עליה, שנאמר זאת התורה אדם כי ימות באוהל. בגלל שהחפץ חיים, כשהוא כתב את החלק השלישי של המשנה ברורה, אז הוא כתב הקדמה ארוכה. הוא הסביר שלעתיד לבוא, קודם כל הגמרא פה אומרת, שאלמלא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אלמלא הם שומרים 2 שבתות עם ישראל, מיד הם נגאלים. ולא רק זה, אם הם היו שומרים שבת ראשונה, לא הייתה שולטת בהם שום אומה ולשון. קראנו על עמלק השבת. ועוד דבר, מוחלים לו על כל עוונותיו, וכאילו קיים את כל התורה כולה, ואפילו עבד עבודה זרה כדור אנוש. מוחלים לו על כל העוונות. אני רק אסיים פה במאמר האחרון של הגמרא. הגמרא פה דנה בסוף על עניינים שהם מה שנקרא מעשים שנראים מעשים של חול, לא לעשות אותם, כמו לנדוד. בן אדם מודד מקווה, מודד כל מיני דברים, או מתיר נדרים, או נשאל על נדרים. אז הגמרא כבר דנה פה מתי מותר להישאל על נדר בשבת. לכאורה אין בזה מה איסור, איזה חילול שבת יש בזה. זה נראה כאילו מעשה של חול, הוא לא מתייחס אל השבת מספיק ברצינות. הגמרא מספרת על אולה שהגיע לביתו של ראש הגולה, וראה את רבא בר אבונה שיושב בתוך גיגית מלאה במים. והיה מה שנקרא מודד את הגיגית, הסתכל עליו, אמר לו, מה זה הדבר הזה? מה שחכמים התירו, מדידה של מצווה, לא? מה קשור? איזה מצווה יש לך שאתה יושב בתוך גיגית ואתה מודד את עצמך, את המים, את הגובה של המים, של הגיגית. אז הוא אמר לו,
סך הכל מתעסק בעלמא, מה אני עושה? לא עושה שום דבר, סתם מתעסק. לא עכשיו מודד בשביל למדוד, בשביל לדעת את המידה, נכון? אין לי באמת צורך בשבת לדעת את זה, זה לא איזה מקווה שיש לי איזה טהרות בשבת שאני צריך לתאר את עצמי בשבילה, אלא סתם מתעסק בעלמא. מאוד תמוה הגמרא הזאת, ובא בן איש חי, בספר בן יהוידע על הש"ס, והוא כותב בדף קנ"ז בסוף פה, הוא אומר, יש להקשות, איש קדוש, איש אלוהים כמו רבא בר אבונה, איך מתעסק ביום שבת קודש בעסק שלו לצורך השבת? הרי בסתם היה מודד באיזה כלי שבידו, נכון? צריך למדוד עם משהו. והרי קיימא לן, ככה ההלכה, אדם לא יכול סתם לטלטל כלי גם אם הוא כלי של היתר, כמו כוס, צלחת, אין סתם עניין לטלטל כלי של היתר בשבת, אם אין לו צורך בו. חוץ ממה? אוכלים וספרים, ככה שולחן ערוך גם פסק. בוא נגיד שהוא מדד באצבעות שלו. עם כל זה איך ייתכן שאיבד את רגעי הזמן של שבת קודש, ועוד על מה? על חינם. אומר הבן איש חי שהוא היה יושב בגיגית מלאת מים, למה? כדי לקרר את הגוף שלו. הוא היה צריך לכך, למה? היה חם מאוד, וזה גם מה? עונג שבת. וכיוון שהיה יושב בתוך המים בלי לבוש, והמים צלולים, אי אפשר להתעסק בתורה. מה רצה? אפילו בערעור לא יכול להתעסק בתורה, ולא רצה להתעסק בדברי חול. לכן הוכרח להתעסק במדידה כלשהי, עד שיעבור לאותו זמן שהוא נמצא בתוך המים. לכן רש"י הדגיש שהגיגית הייתה מלאה מים, ולא סתם גיגית של מים. בעוד דבר הוא ענה לו, רבא בר אבונה, שעם כל זה לגביי זה צורך מצווה. ולמה? כי יש כאן, איך אומרים, אם אני יבוא איזושהי שאלה בהלכה לפניי, ואני צריך לענות להם הלכה בדין הזה, אני לא בעל מלאכה שאני אצטרך לדבר הזה בשביל מלאכה של חולין. זאת אומרת, אני לא סתם מודד את הגיגית הזאת, אני צריך אותה בשביל דבר הוראה. אם יבוא איזושהי הוראה, איזה דבר הלכה שקשור בגיגית הזאת, באיזושהי סיבה, אני אוכל לענות להם. וממילא, הכל יודעים שאני חכם בעל הוראה. אז אין פה איזושהי מראית עין. ואין לי עסק בדברים של חול. כל עסקה הם בצורך מצווה. הדרן הלך, מי שהחשיך, הוא סליק על המסכת שבת. אני רק אציין בפניכם שבחודשיים האחרונים עברתי תקופה מאוד מאוד קשה. איבדתי שני אנשים שהיו מאוד מאוד קרובים אליי, ביניהם דוד, ושניהם אחרי מאבק ארוך מאוד בשתי מחלות איומות. וסתם סיפור קטן של השגחה פרטית, תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. ביום ההלוויה של אחד מהם, מה שעשיתי זה ישבתי וכתבתי הספד, אמרתי לך תדע, אולי יתנו לך להספיד ואולי לא. אולי יתנו לי להספיד ואולי לא, אז תכין הספד שיהיה מוכן מראש. באתי לצאת, אמרתי, עזוב, אל תרשום את ההספד, חבל על הזמן, תלך תשאל אם יתנו לך להספיד. ותוך כדי שאני רואה שחניתי ממש רחוק, אמרתי, עזוב, חבל על הזמן, נו תחזור, תכתוב את ההספד, תשאל אחר כך אם רוצים שתספיד. איך תדע? ובדיוק כשאני מסיים את ההספד ובא לצאת, הרב עובדיה מסתכל עליי, אומר לי, על בחור, אומר לי, אתה רואה אותו? ביקשו ממנו להספיד ב4, תוכל להחליף אותו? הסתכלתי עליו, אמרתי לו, מה זה ב4 להספיד? מי להספיד? איש או אישה? הוא אומר לי, אישה. אתה בטוח בבית העלמין החדש? הוא אומר לי, כן. כשהגעתי שם להספד, אמרתי להם שהיום קיבלתי הזמנה להספיד את הנפטר. הנפטר בעצמו שלח לי הזמנה להספיד אותו. אז יהי רצון שהדברים האלה יהיו גם לעילוי נשמתם של שלי רחל בת מרים ושמעון בן רחל. ברוך השם תניחם בגן עדן. ולרפואת הרך הנולד
אור חיים בן הניר שרה. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה ובעזרת השם יעלה מעלה מעלה במעלות התורה והיראה, אמן. אדרן הלך מסכת שבת ואדרן חלן, דתן הלך מסכת שבת ודעתה חלן, לה תתשם מינת מסכת שבת ולה תתשם מינן, לה בעלמא דין ולה בעלמא דעתי. אדרן הלך מסכת שבת ואדרן חלן, דתן הלך מסכת שבת ודעתה חלן, לה נתנשם מינת מסכת שבת ולה תתשם מינן, לה בעלמא דין ולה בעלמא דעתי. אדרן הלך מסכת שבת ואדרן חלן, דתן הלך מסכת שבת ודעתה חלן, לה נתנשם מינת מסכת שבת ולה תתשם מינן, לה בעלמא דין ולה בעלמא דעתי. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתהיה תורתך אומנותנו בעולם הזה ותהיה עמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמה בר פפא, אחי בר פפא, במרי בר פפא, רחמן בר פפא, רכיש בר פפא, סלוחה בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. אני רק עוצר באמצע, אני שכחתי להזכיר את הרב כהן, הרב אברהם הכהן, השם ישמור אותו, שבא במיוחד לסיום. אני מודה לו מאוד, וגם הרב אמיר, תודה. וכמובן תודה גדולה למשפחת אשר, שבאופן קבוע, אני אישית בתור מי שחי פה כמעט כל הזמן, ברוב היום, ואבא שלי יכול להעיד על זה, אז אני מודה להם מקרב לב על הכל, על כל הדאגה, על כל העזרה, וגם לאמא היקרה שלהם. שהשם ישמור אותם, ישמור עליהם גזרות טובות, אור חיים ושנים בבריאות. מודים אנחנו לפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקנו מיושבי קרנות שאנו משכימים ומשכימים. אנו משכימים ומשכימים, אנו משכימים לדברי תורה, והם משכימים לדברים בטלים. אנו עמלים והם עמלים, אנו עמלים והם מקבלים שכר והם עמלים ואינם מקבלים שכר. אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחיי העולם והם רצים לבאר שחת, שנאמר ואתה אלוהים תורידים לבאר שחת אנשי דמים ומיומה לא קצים לב ונפתח בך. יהי רצון בפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתנו לסיים מסכת שבת, כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. בזכות כל התנאים והאמוראים ותלמידי חכמים, יעמוד לנו ולזרנו, שלא תמוש התורה הזאת מפינו ומפי זרנו וזרע זרנו עד עולם, תתקיים בנו, בהתהלכך תנחה אותך, ושוכבך תשמור עליך, והקיצות היית שיחך, כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה, בשמאלה ראשו בכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני ברך את עמו בשלום. וכמובן תודה לחברותא שלי שלמד איתי כל ערב וממשיך בעזרת השם ללמוד איתי כל ערב בטלפון, ואני אגיד את זה באופן סמוי, כן, כי הוא לא רוצה שאני אגיד, אבל תודה גם למי שנתן לי טלפון, ולמעלה מ-60 דף למדתי בזכות הטלפון שהוא נתן לי. השם גם ישמור אותו מכל רע בעזרת השם. קדיש ישראל. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבן את תורה ומצוות שנאמר, אדוני שופט למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמי רבן. תורה דיברה כרונתה וימליך מלכותה, ויצמח כמו קנה ויקרא משיחה. וחי יכון וביום יכון וחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב יאמרו אמן. ויש שמי רבן מברך לעולם ולעלמי הלוויה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמת וקודשה בריחוד, תהילה מכל ברכתה שירתה תשבחתה ונחמתה, דם אירן בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, דעסקים באורייתא קדישתא די באתרא עדן ודי בכל אתר ואתר, יהא לנה ולון ולכון חינה וחסדה ורחמה, מין קודם מראה שמיה והרעה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מין שמיה, חיים ושבע וישועה ונחמה, ושזבר ורפואה וגבולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. היה גם קידוש השם. כן, אני לא יודע אם כולם יודעים את זה, אבל הצדיק נרצח על ידי גויים, כן, מה לעשות? עם ישראל, אנחנו עם ידוע סבל. כל הזמן, לאורך כל הדרך, הסטרא אחר התלמיד תמיד נלחמת בקדושה. אבל זה נקודה, ניסיון, הקדוש ברוך הוא מנסה, ואחרי הניסיון, אז מגיעה התנסות. אנחנו השבת נקרא פרשת יתרו, שם בהתחלה כתוב, וישמע יתרו כהן מדיין. שואל המדרש, מה רק יתרו שמע? מה כל העולם חרשים? פריד אל-אטרש, הרי כתוב שמעו עמים ארגזון. אז מה זה וישמע יתרו? אלא אומר המדרש, יש מי ששמע ונזכר, יש מי ששמע והפסיד. מי ששמע והפסיד זה יואש מלך יהודה.
יואש מלך יהודה שמע לעבדים שלו. הרי יהודה הכהן הצניע אותו בקודש הקודשים 7 שנים, באותה תקופה שהייתה המרשעת עתליה מולכת על הארץ, ושמו אותו בקודש הקודשים בגלל פיקוח נפש, כי איבדה את כל זרע המלוכה. ואז אמרו לו כביכול, אז הוא שמע להם. אז מה כתוב? ואת יואש עשו שפטים. זה שמע והפסיד, אבל יתרו שמע והרוויח. אומר רש"י, מה שמועה שמע ובא? קריעת ים סוף ומלחמת עמלק. מה הקשר? אומר הרב מעיינה של תורה, הרב זושה פרידמן, זאת אומרת, אמר יתרו לעצמו, איך יכול להיות? הרי כתוב, שמעו עמים ירגזון. חבר'ה, אכלתם, שתיתם קצת תשתקו. אז כאן המקובלים, מורנו ורבנו הרב כדורי אמר, ככה מובא בספר מופת לשבת, ילד קטן עד גיל 2 למדים אותו לדבר. אבא, אמא, סבא, סבתא. אחר כך 80 שנה צריכים ללמד אותו לשתוק. אתם מבינים, יש בזה הרבה מוסר השכל רבותיי. הנה השבת ברבי חייטים עושים תענית דיבור. שבת הבאה ביד הרמה. הלוואי בכל בית כנסת היו עושים שבת אחת תשתוק. שבת אחת לקרוא תהילים רבותיי. כמה צרות יש, כמה בעיות יש. בשבת פותחים את ההיכל, מתחילים לברך חולים. זה לא נגמר. אני יש לי רשימה של איזה 20, 30 וזה. מה הביאו רשימה של כל הבית חולים? אבל רבותיי צריכים להבין, הגמרא אומרת בברכות, לא חשית קודשה בריחו דעבי דינה בלא דיינה. אז יתרו אמר לעצמו, איך יכול להיות שעמלק נלחם ישראל אחרי מה שקרה? רחב אומרת המרגלים, כי שמענו אשר הוביש השם את מי ים סוף בפניכם, ונשמע וימס לבבנו. השתבח שמו לעד, אין עוד מלבדו ואפס זולתו. ויבקעו המים, אומר רש"י, כל ממות שבעולם. הרב מעם לועז אומר 50 ניסים היו בקריעת ים סוף. אז זה אומר המדרש רבותיי, יתרו שמע והרוויח. יתרו בא לשמוע מכלי ראשון ממשה רבנו. הגמרא אומרת במסכת שבת, כלי ראשון מבשל, כלי שני לא מבשל. ואז הוא אומר את הפסוק הנורא, עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. אומר רש"י בזוהר, כשיתרו אמר את זה נתעלה שמו של הבורא יתברך בכל העולמות. למה? כי יתרו לא היה איזה כומר קטן או איזה מטאטא רחובות. יתרו היה איש הכמורה מספר 1, ולא היה עבודה זרה בעולם שהוא לא עבד. כי אם היה משהו כזה, אז מה אומרים לו? מה אתה אומר אחי? אולי בקטמנדו שם, או בערי ההימאליה, או באוסטרליה, או אני ערף איפה, בקוטב הצפוני או בקוטב הצפוני הדרומי, יש משהו יותר חזק. אתם מבינים רבותיי? זו הנקודה, זו הנקודה. תראו, שובבים, תמיד אנחנו אומרים, גם ביד הרמה, גם ברדיו רמלה, תמיד בשובבים יורד הרבה גשם. השנה לא ירד, בעוונותינו הרבים זה, ברור. אבל שימו לב, משלישי שעבר, שהיה תענית דיבור בכל העולם, ואלפי יהודים קראו אלפי ספרי תהילים, מה קרה? יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים. אתם מבינים רבותיי? לכן אנחנו צריכים לזכור שהמפתח לגאולה זה שמירת הלשון, כמו שאומר רבנו החפץ חיים, שנראה מעלות חברינו ולא חסרונם. מורנו ורבנו הרב עובדיה יוסף זצ"ל שר התורה תמיד היה אומר, כל דבר נמצא בעולם לפי מה שצריך. מים יש הרבה, למה? אפשר לחיות בלי מים? אי אפשר. זהב יש פחות. מה יש? אם לא יהיה זהב, מה יקרה? לא יקרה משהו אחר. אבל אמר מרן הרב עובדיה זצ"ל, אוויר רבותיי, יש מצב שאין אוויר? אין דבר כזה. אוויר, אם אין אוויר אין חיים, השם ישמור. אמר מרן עליו השלום, אנחנו צריכים להבין, כמו שבלי אוויר אי אפשר לחיות, כך גם בלי תורה אי אפשר לחיות. ולכן אני מאוד שמח פה בכתר ראובן, בבית המדרש שבראשו עומד הרב הגאון, הרב עובדיה יצחק דגן, שם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים,
שלו, של רעייתו, של הבנות, של כל משפחה יקרה. הוא לא נמצא כאן כי הוא באבל על אבא שלו, רבי יעקב. הוא בעצמו סיים את הבבלי ואת הירושלמי. אז הוא נותן דוגמה טובה לאברכים, כן? רבי יעקב גבריאלו בי"ב אלול סיים את התלמוד הבבלי. בשבוע שעבר דהצה, אתם יודעים מי זה דהצה? רבי דניאל הר ציון סיים לא רק את התלמוד הבבלי, סיים גם אור החיים. אתם מבינים? וגם רבי יוסי אשכנזי סיים טיפין, אבל הוא סיים הכל. אתם מבינים רבותיי, ותלמוד תורה כנגד כולם. אנחנו ביד הרמה, תודה לקדוש ברוך הוא, השתבח שמו, נמצאים בסיבוב השלישי של הדף היומי. בשנת תשפ"ז בעזרת השם, בעוד קצת יותר משנתיים, יהיה פעם שלישית של סיום כל הש"ס. התלמוד הבבלי ביד הרמה, אתם מבינים? אומר הרב פינקוס בדף היומי, לא מבינים הכל, לא זוכרים הכל, אבל דף ועוד דף ועוד דף ועוד דף. בחזון עובדיה 6 חלקים מלכות שבת, כמה פעמים סיימנו? חפץ חיים 10 פעמים. כל הילולה מסיימים חפץ חיים. למה? כי זה המפתח לגאולה. אבל רבותיי, אומר רבנו החפץ חיים, אי אפשר כל הזמן לשתוק ואי אפשר כל הזמן לדבר. אז מה העצה? לומדים את ההלכות. מה שמותר מדברים, מה שאסור לא מדברים. אישה אחת, שמעתם מה אמרה? היא מוכנה לצום יומיים ולא לעשות תענית דיבור יום אחד. וואי וואי וואי, כמה קשה לשתוק. יש שיר של בני אלבז, השתיקה היא קשה, תשתוק יא. זה אומרת הגמרא בחולין, הרב מביא את זה בשמירת הלשון. מה אומנותו של אדם בעולם הזה? ידביק שפתותיו כשתי ריחיים. אני מסיים רבותיי, בשבועות האחרונים כל עם ישראל על הרגליים עם החטופים והחטופות שחוזרים הבית, ברוך השם. אבל אמרתי להם ביד הרמה, רבותיי, תגידו לי, מה עם אלה ש50 שנה ו70 שנה שבויים ביד היצר הרע? לא שבת, לא תפילין, לא כשרות, לא תפילה, לא צדקה. וואי וואי וואי. מה יהיה כשהנשמה תגיע למעלה רבותיי? איזה בושה יהיה שם, איזה פדיחות. השם ירחם. לכן אנחנו צריכים לדעת רבותיי דבר אחד, הכל תלוי בנו. הכל תלוי בנו. הגאולה במי תלויה? תלויה בנו, אומר רבנו החפץ חיים. מה, הקדוש ברוך הוא לא קצר ידו מהושיע. אבל איפה הבעיה? הבעיה, אנחנו הבעיה. דיבורים בבית כנסת בעוונות הרבים רבותיי, השם יעזור. ההוא בא לתפילה, עלה קטן שלי, עלה קטן, עלה קטן. זה עלה קטן, זה אליהו הנביא, אליהו התשבי, וזה רחם, באמת רחם. השם ירחם עלינו רבותיי. לכן זה הנקודה רבותיי, שאנחנו צריכים לדעת. גאון רבי חיים פלאג'י אומר, קדש ורחץ, כרפס יחץ. כרפס זה ראשי תיבות, כלל ראשון תסגור. קודם כל לסגור את הפה רבותיי. סור מרע ועשה טוב, כמו שאומר הרב אלפיה. שתענית הדיבור יש בו צורך גדול מאוד, כן, יותר מכל מיני תעניות וסיגופים. נמצא טוב לגוף וטוב לנשמה, ועושה שלום בין הנשמה ובין הגוף. אז יהי רצון שהסיום הזה של מסכת שבת שעשה הרב נדב סלקמן, לזכות זה בעזרת השם יהיה בקרוב תחת החופה, וכל הנוכחים פה הקדוש ברוך הוא ימלא כל מי שדיבם לטובה ולברכה, כי הרמב"ם אומר ששמירת שבת שקולה כנגד כל התורה כולה. מי ששומר שבת כאילו קיים כל התורה כולה, ומי שמחלל שבת כאילו כפר בכל התורה כולה. ולרפואת הרוחאים בין המנסרה, תור שם עולם וישראל, יזכו בעזרת השם לגדלו, לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים, אמן ואמן.